Baruch Nachshon is an artist living in Hebron, Israel. In 1979, he traveled to New York to exhibit his art and had an audience with the Rebbe. קיבלתי מפתחות, נכנסתי לבניין הסמוך, ראיתי מסדרונות כאלה צרים, אולי 10 ייכנסו שם. עניתי לרבי, אולי 10, אז הרבי אמר, תשמע, תציג את זה בבניין של הפינה שם, של הדפוס, סדרו שם את החדר, את האולם, ואני אהיה הפותח. ואז הרבי באמת הגיע, ואני הלכתי מאחוריו, במדרגות שהוא עלה, ואני הרגשתי שאיש מעולם נעלה ביותר צועד לפניי. וכשהגענו לתמונה הראשונה, שחור לבן, אז הוא הצביע שם, והמרחק של לפחות מטר, אבל הוא ראה את האצבע שיורד מתפילין שלמעלה לתפילין שלמטה, ובתפילין שלמטה היו מקום 3 אצבעות, היו 4 אצבעות בטעות, זה היה משהו כזה קטן, אני שואלתי למה 6 אצבעות. ורק אז הסתכלתי והייתי, זה טעות שלי. והיה שם משהו עם ארמון כזה של, קראתי איזה ארמון שלמה המלך. אז הרבי אמר, זה לא סגנון לבוש מצרי, זה סגנון אשורי. אמרתי, באמת זה סגנון אשורי, ולא התכוונתי לעשות פה סגנון מצרי. ועשיתי את זה באמת סגנון אשורי. אז מזה מההערה הזאת למדתי, שהרבי גם מבין בסגנונות הלבוש והעמדה של הדמויות באשור ובמצרים. כשעברנו על יד תמונה שרואים שם את ארון הברית, אז היה שם כנפי הקרובים, אז הרבי אמר שהצורה הזאת שכנפיים, שדרך אגב זה גם דומה לציורים של האשורים, זה מה שבא לי בראש, זה המסורת הנוצרית הקתולית, אבל בתורה כתוב סורחים בכנפים על הכפורת, עושה את התנועה הזאת, זה דבר שאני זוכר. אחר כך הייתה תמונה אחת שרואים את הרבי שם עם חיוך כזה מאיר, משהו לא רגיל, ובאותו זמן היה שם ידידנו, ידידי הלוי, שעשה פיק, אז הוא לא צילם רק את התמונה של הרבי איך שהוא מביט, רואים שם חיוך, אז הוא חייך. הדבר הכי גדול שהרגשתי שם, ויש את זה גם בצילומים שראית מקודם, שהרבי נתן לי את ההרגשה הכי אנושית שם, לא פחד ולא אימה ולא יראה ולא גדלות, אלא נתן לי להרגיש שהוא שואל שאלות לעניין, ויכולתי גם לשאול שאלות, מה שבא לי לשאול. בסופו של דבר הרבי שאל אותי, קנו משהו? אז אני חשבתי אחרי זמן, תסתכלו הבן אדם הזה. מכל עסקי העולם, הוא פונה אליי לדעת אם קנו משהו, יעני, יש לך פרנסה אחר. אז אמרתי, כאשר אנשים שמעו את המחיר, הם התעלפו. זה מה שבא לי בראש. אז רבי חייך, אמרתי עם כל האנשים בריאים, ואמר תפיץ את הדברים האלה בכל העולם, בכל הצורות, וראוי שכי טוב מראה עיניים מהלך נפש, אדם שרואה משהו כשר אצלו בבית, זה משפיע אצלו בבית. כבר שמעתי הרבה בתים שזה באמת השפיע אצלם הרבה מאוד אווירה חיובית, אשרי חלקי.